לא ידעתי שיכול להיות כל כך טוב. ממש ברגע זה, כשבחוץ אפור וקר, יש מקומות שבהם השמש כתומה.
ועכשיו מבצע לזוגות אוהבים. מי שמזמין חדר רומנטי מעץ מקבל סט חד פעמי של סטיני משי פיראי ספוגים בריח מלוח של ים לאהבה חושנית וחזקה, פלוס חליפת פשטן כלילה ואופנתית ויין ללא הגבלה. Sets for us. חברת נסיעות שנוסעת בעקבות השקיעה. סבוטאז' בייבי. אתם צופים בתוכנית טלוויזיה עם הקוריאוגרף אוהד נהרין. אתה מבקש ממני להתחבר לעצב שלי, ואני נורא בקלות מתחבר למקום הזה. אני חל כל יום עם עצב של אנשים אחרים, זה משפיע עליי. אני חי כל יום עם תסכולים של אנשים אחרים, זה משפיע עליי. יש לי אחריות גדולה, אני ספק שמחה, אמור להיות ספק שמחה להמון אנשים. אני אמור לספק קבוצה גדולה מאוד של אנשים בקטע של מקצועי ובקטע הרגשי שלהם, וזה משפיע עליי. אני מתאכזב מדברים. בטוח יש בי טירוף. אני חושב שיש בי משהו... בטוח איזה אוטיסטי מסוים. יש בי... נכות נפשית מסוימת. יש בי סוציופתיות מסוימת. יש בי דברים שהם... יוצרים את מה שאני. יש לי בלנס מסוים של כימיקלים במוח, יש לי... מה השאלה?
בוא נדבר על אהבה. אהבה זה סוג של כאב. תגדיר לי אהבה. תגדיר לי את העבודה שלך. מה המשמעות? המסר. מה המסר? מה זה ים? מה זה לאהוב אישה? תגדיר את עצמך. למה זרקת פרה על הבמה? ולמה הרגדנית מדברת באמצע מופע? מה זה? מחול או הצגה? מאיפה נלקחו המילים הבאות? אש, אש, יש למישהו אש. א', ק', ב', משה, ג', יג, ד', אף תשובה לא נכונה. ב', משה. מי זה משה? זה אתה, זה התתמודה שלך. למה משה, זימה, פרפטום, אקסיומה? מה המסר? מה אתה עושה? מה הקשר בין מחול לענפה הזאת? מה זה הענפה הזאת? זה נשק? קרקס? כי אם זה קרקס, אז תגדירו לי את העבודה שלך. תגדיר את עצמך. אמרו לי שצילמת קהל בוידאו. אתה צלם, אתה עושה סרטים. למה זרקת פרה על הבמה? ולמה יש לך צלקת בסנטר? תיפתח, תחשף, תשבר. תן לי מלודרמה איכותית, משבר פינקטי. דמעה אחת בעין שמאל. אבל אל תשכח את המסר. קודם המסר. מסר מורכב, עם מילים מסובכות. מה דעתך על גזענות?
שאיבת שומן, הנדסה גנטית, איכות הסביבה, מה זה לגעת באור, מי זו זינה, מה זה מחול, למה אתה לא מגולח, ולמה זרקת פרה על הבמה. זה נכון שביד רואים לאבא את אזור המפסעה? מה הולך שם ביד? אבא, בילדה, מה קורה שם באנדרסטייטמנט של המשפחה? פלופיליה? גרעיות? מה זה הדלם הדלה הפורנוגרפית הזאת? זה מחול? כי אם תגיד לי שזה לא מחול, אז למה כולם אוהבים מאוד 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 לרקוד? אתה סותר את עצמך. יש לך קונפליקט פנימי חבוי. יציר אישיות. תרוויות עם תמותחקת. אתה שילוב בין זינה ליד. ביום זינה ובלילה יד. מי אתה אוהד נהרין ולמה זרקת פרה על הבמה? מה זה? מסר פוליטי? אמירה חברתית? מחול מודרני? חברית? זה דימוי? זה קשור לשואה? זה סוג של חוש הומור? זה הומור? אתה ניצן? אתה ניצן עצוב? אתה עצוב? העצב הוא מקור ההשראה ליצירה שלך? תגדיר לי את מקור ההשראה שלך. תן לי מילה. אהבה, סושי, עצב, גורל. תתמקד, תסתפק במילה. תענה לי בכן או לא. האם לדעתך במהלך ליפוי חמה נפרצים גורלות? Thank you.
קרה לי דבר מוזר, כמו חלום, אבל מוזר. זה קרה לי כשהלכתי בכיכר הקטנה, בסוף היום אחרי העבודה, הלכתי וחשבתי מחשבות מטשטשות. הכל היה שם שונה, קצת כמו חגיגה. כולם חיכו לליקוי ולשמש, ואז חשבתי שבים, על יד הים, הכל אחר, כי יש שם שמש כתומה בארצות רחוקות. Oh, my God.
פתאום הכל הפך לכלום. רק קצת לחץ בראש, ורגע קטן שהלך לאיבוד, ואז הוא עמד קרוב מולי, באמצע הכיכר, ואמר לי שיש לי מבט. כמו מתוך חלום רחוק, שלא ממש זוכרים מה היה שם, אבל זוכרים געגועים, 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 געגועים. ממש ברגע זה, כשבחוץ אפור וקר, יש מקומות שבהם השמש כתומה, שמש כתומה, שמש כתומה, שמש כתומה. רק אם The Sun Sets For Us, תקבלו חלום אקזוטי מושלם, כרטיס טיסה זוגי לחוף ים קסום, בארץ חמה ורחוקה, רחוקה, רחוקה. ועכשיו מבצע לזוגות אוהבים. מי שמזמין חדר רומנטי מעץ, מקבל סט חד פעמי של סטיני משי פיראי, ספוגים בריח מלוח של ים, לאהבה חושנית וחזקה. פלוס חליפת פשטן כלילה ואופנתית, ויין ללא הגבלה. Sun Sets For Us, חברת נסיעות שנוסעת בעקבות השקיעה. סבוטאז' בייבי. אתם צופים בתוכנית טלוויזיה עם הקוריאוגרף אוהד נהרין. בתוך התהליך על סבוטאז' הייתי בהולנד חודש. ועבדתי עם המוזיקאים ההולנדים, פיטר וטייס, וגרתי במלון. וחדר לידי היה במלון זוג, ובאחד הלילות אולי, עכשיו, אולי זה חשוב להגיד, כי לחצו עליי בקטע של מה השם של העבודה. שוכב לי במיטה ובוהה וחושב איך אני אקרא לעבודה. ואז אני שומע קולות מהחדר השני. אני שומע את הנקישה של המיטה נגד הקיר. ואני שומע את האישה נאנחת. בייבי. בייבי. בייבי, בייבי, סבוטאז', בייבי. נתנה לי את השם במתנה. אחר כך הוא קנה לי שקית דבדבנים, דביקים, מתוקים, והתחלנו ללכת לתוך הרחובות והקשרים, והוא דיבר ואמר דברים יפים על המבט שלי, על זה שיש לי מבט של ילדה שהלכה לאיבוד בארץ רחוקה. ועוד דברים יפים. והערב ירד, והאוויר מהנהר לטף את הפנים, ואז הוא נגע בי כאן בצוואר, והריח מתוק של דבדבנים, וככל שהתקרבתי לשפתיים שלו, היה ריח יותר מתוק של דבדבנים.
ובסוף, מכל הדיבורים, זוכרים רק את הנשיקות. Astray, and the flame dies away. You walk the lonesome night. When dreams become old, and the thrill has grown cold, you walk the lonesome night. Yes, you walk in the rain, and you search for the lane where you shared in an old love affair. And you pray that you will find the little dreams left behind. The lane is gone, and the trees are bare. All through, there is nothing, nothing to do but walk the lonesome night. כשאני נולדתי, אז נולדתי הייתי אחד מתאומים. ובשנה הראשונה לא ידענו, אבל אחרי שנה, שנה וחצי, אני התפתחתי. תיארני, הגבתי, ואחי היה הרבה יותר מסוגר, לא מגיב. זה היה לפני 40 וכמה שנים, אז לא בדיוק ידעו להבחן דברים כאלה. היום אנחנו לפעמים קוראים לו האוטיסט, אבל זה לא בטוח. בגיל שנתיים בערך, שכבר כולם היה ברור שהוא מנותק, והוא לא מתקשר, וזהו, כך, אני כזה והוא כזה. בילינו הרבה מאוד עם סבתא שלי, וסבתא שלי, באיזושהי סיטואציה, ישבנו אחי ואני, והיא התחילה לרקוד. וכשהיא רקדה, אז זה מסיפור אני שומע, כי אני לא זוכר את זה, סיפורים.
הוא מתוך ההינתקות פתאום יצא החוצה והתחיל להגיב מאוד דומה לתינוק נורמלי בן שנתיים. זה היה מאוד חזק. סבתא שלי מיד הבחינה בזה והפסיקה לרקוד ובאה אליו. וברגע שהפסיקה לרקוד הוא חזר לאיפה שהוא היה. אז היא לא, כשעשתה את זה, היא לא קישרה את זה לריקוד, היא חשבה קורה לו משהו. אבל בגלל שהיא הפסיקה לרקוד, אז היא ניסתה עוד פעם לרקוד לו, והיא ראתה שהוא עוד פעם הוא יוצא החוצה. והיא סיפרה את זה להורים שלי, והם ניסו לרקוד לו גם כן. ומסתבר שרק סבתא שלי, כשהיא רוקדת, הכי יוצא החוצה. וככה הייתה מתקשרת, וככה היינו מתחברים אליו, דרך זה שסבתא הייתה רוקדת לו. ובגיל 5 נסענו לתל אביב. ישבנו עם סבתא שלי, אחיו, אני גם הייתי, זה אני כבר זוכר אגב, ירד גשם מבול. והייתה לנו תאונה, וסבתא שלי מתה. אחר כך עברו איזה ימים, ו... ורצינו לתקשר עם אח שלי. ואני רציתי לתקשר עם אח שלי. אז משהו שלא עשיתי לו אף פעם, התחלתי לרקוד לו. והוא כאילו הבין שהתחלפו התפקדים ופתאום תקשר. אני בטוח שלמקום הזה יש מאוד, אני לא יודע אם בגלל זה אני רוקד היום, יכול להיות שהייתי רוקד גם אחרת, אבל זה נותן משמעות מאוד שונה ללמה אני רוקד. מכרת משהו בשביל היצירה? מכרתי? במשקל של מכרתי את נשמתי לשטן? לא, קניתי. לא מכרתי. ויתרתי, לא מכרתי. ויתרתי על מה שהיה יכול להיות.
ממש ברגע זה, כשבחוץ אפור וקר, יש מקומות שבהם השמש כתומה. שמש כתומה, שמש כתומה. רק אם the sun sets for us, תקבלו חלום אקזוטי מושלם. ממש בקרוב הוא יחזור, כרטיס תיקח אותי. לחוף ים אמר שהוא ייקח אותי. בארץ חמה ורחוקה. וניסה נטוס יחד במטוס. נגיע לארץ רחוקה. ועכשיו מבצע לזוגות אוהבים. נשען יחד בחדר מעץ, עם סדינים רטובים. בריח מלוח של ים. ספוגים בריח מלוח של ים. אחרי שעשינו אהבה חזקה. פלוס חליפת פשטן כלילה ואופנתית. בערך נלבש בגדי פשטן, משתייל. ללא הגבלה. ובחוץ ידליקו גירלנדות. The sun sets for us. חברת נסיעות שנוסעת בעקבות השקיעה. אלה החיים שלי. זה... החיים שלי הוא דבר שהולך לקרות לי. אלה החיים שלי. החיים שלי מורכבים מהעשייה שלי. במילה כדי להעביר לצופר איזה מסר, אלא אני משתמש במילה כדי ליצור אלמנט שכרגע אולי הוא זיכרון, או אם אני אומר ירדתי מהמדרכה, הסתכלתי למעלה וצעקתי לכיוון הקומה העליונה של הבניין. הדבר הזה שאתה ראית, העצב הזה שבי, אני חושב שזה משהו שקיים ואני לא מתכחש לו, אני לא מתנגד לו, אני לא מנסה אפילו לשנות אותו, אבל החיים שלי הם מלאים במקביל גם בשמחה. זה כמו שהגוף שלי תמיד כואב, אבל הגוף שלי גם כמעט תמיד נמצא בי גם מקום של תענוג. זה לא סותר אחד את השני. להפך. הכאב קטן תמיד עוזר להרגיש את התענוג. When the marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me, stay with me,
other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now.